מה המשאלה שלך? אני שואלת ילדים, ובין שאר דברים הם עונים, לקבל 100 בכל המבחנים. למה? כי אז אני אהיה חכם. כי אבא ואמא הבטיחו לי שאם אני אקבל 100 הם יקנו לי, ואם אני אקבל פחות מ-80 אז הם... עצוב. אני לא בטוחה שהם מאמינים לי כשאני מגלה להם את הסטטיסטיקה. הצלחה בבית ספר לא מנבאת הצלחה בחיים. ובכל זאת, חשוב להצליח בבית ספר. אלא שהצלחה בבית ספר היא לא הציונים, הצלחה היא היכולת להשקיע ולהתאמץ על הלימוד, ואפילו לאהוב אותו ולרצות עוד. זה לא בשמיים. הרי תינוקות נולדים סקרנים וחותרים מטבעם לדעת ולהשיג בלי שמישהו כותב להם 80 או 90 כשהם מנסים להיעמד. אבל להנהיג אהבת לימוד, חדוות הדעת, הישגים מתוך מוטיבציה פנימית, זה לתקשר עם החלקים הגבוהים במוח של התלמידים, ואילו לאיים עליהם ממספרים, זה לתקשר עם החלק הכי נמוך ואינסטינקטיבי שיש לבריות, כמו לבעלי חיים, הפחד. והפחד יוצר לחצים ומתחים כאילו חסר לנו מהם. והתוצאה היותר מפחידה היא שילד שלא עומד בציפיות הציונים מתחיל לפתח דעה שלילית על עצמו ועל יכולותיו. הייתי רוצה להיות חכם, הם אומרים לי. אתם מבינים, ילד בן 8 כבר השתכנע שהוא לא חכם. חומר לימודי אפשר להשלים. בעיות בערך עצמי קשה לפעמים לשקם חיים שלמים. יש מורים או הורים שאומרים, אם לא יהיה להם את הפחד של המבחן והציון והתעודה הם לא ילמדו. מניסיוני כמורה זה לא נכון. הם ילמדו יותר בחשק, יותר בהתלהבות, יותר בשמחה אם התוצאה תהיה הישג הידיעה שבא לאחר מאמץ ולאחריו השבח וההכרה. אז איך הם יעשו בגרויות? חכו רגע, תנו להם לגדול בשקט. הפחד קיים שם ממילא, אין צורך לטפח אותו. תנו להם לגלות בתוכם כוחות לימוד חיוביים ויכולות שנובעות מהחלק הגבוה שלהם כבני אנוש, מבפנים.